פן ירבה, פן יפרוץ. אמר הקדוש ברוך הוא, כן ירבה, כן יפרוץ. אנחנו רואים שזה לא התנאים שקובעים. יש אנשים שיש להם את כל התנאים האפשריים שבעולם, ושואלים את עצמם אם להביא ילדים לעולם. ויש אנשים שנמצאים ממש לא פשוט להם, וברוך השם, יש להם גבורה לפרוט ולרבות ולהוסיף נשמות לעם ישראל. זה אחד מן הגבורות. אחד מן הגבורות שאדם לא עושה חשבון. הוא צריך להיות בוטח בשם, לתת אמונתו בו. הקדוש ברוך הוא אמר שיש לקיים פרו ורבו, מקיימים את המצווה הזאת ולא עושים חשבונות האם נוכל לשלם חוג פסנתר לילד היחיד. זה לא עובד בצורה כזאת. זה דבר שגם צריך לתקן בימי השובבים. אנחנו בימים האלה מדברים על התיקון של ימי השובבים. אחד מן הדברים הגדולים זה בדיוק זה. זה שבזכות הנשים הצדקניות והמיילדות העבריות הצדקניות, יכול עם ישראל היה להגיע ל-60 ריבו, כן ירבה וכן יפרוץ.